אי-יאו, ובחווה הייתה פרה, אי-יאו. והפרה כל היום מו, לדוד משה הייתה חווה, אי-יאו. ובחווה הייתה כבשה, אי-יאו. והכבשה? מימי. כל היום והפרה? והפרה? היי, והפרה? מו. כל היום מו. לדוד משה הייתה חווה, אי-יאו, ובחווה הייתה תרנגול, אי-יאו. התרנגול? כל היום קוקוריקו. והכבשה? הכבשה? אוי, הכבשה? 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 איך עושה הכבשה? הכבשה? כל היום והפרה? מו, כל היום מו. לדוד משה הייתה חווה, אי-יאו. ובחווה הייתה סוסה, אי-יאו. והסוסה? מימי. נכון, כל היום והתרנגול? כל ממה. קוקוריקו. כל היום קוקוריקו. והכבשה? מימי. נכון, כל היום והפרה? מו. נכון, כל היום מו. ייי! כל הכבוד לליאור. כפיים. כפיים. כפיים ליאור. תעשה כפיים לכולם. יופי. Say bye. Say bye. תגיד ביי ביי. Bye bye.